עמית בלק, שופט מרכזי, יחד עם אורי של הבי ואלכס נפתלי. אנחנו במסגרת המחזור ה-20, האולם הוא רוממה, חיפה, קבוצה מקומית, היא בלבן אדום. פתח את המשחק עם לאפ, מאז נעלם, כדור לא הכי פשוט עם אסטרנקו. נתן את זה לריימן. מה עושה הפועל חיפה? ורגס בפלוטר, מנזיל טוב את הכדור. ברגס מול אגבונו, זה אומר שמישהו בתוך הצבע יש לו שומר נמוך, וזה נסטרנקו, אבל הכדור דווקא הולך לשמחון חופשי. איזו החלטה נהדרת. דיקי רוצה את הכדור על אגבונו. אלן, הפוך מהפיק אנד רול, איך קוראים לזה בשפה המקצועית? ריג'קט דה סקרין, הלך הפוך מהפיק אנד רול. ברגס רוצה אחד על אחד מול אגבונו, לוקח אותו לתוך הסל, עוצר קצת. זה נקודות, ברגס. לקח אותו לבית ספר. בול ירושלים על 3 נקודות ב-6 דקות. אדמס 0 נקודות ב-10 דקות של פרקט. ריברס פתח עם 5 מאז נעלם, עכשיו סוף סוף מוסיף 2. וזהו פסק זמן של אלעד חסין, כי גם אנחנו מארגנים לכם 2 משחקים. גולדן סטייט מול דני אבדיה ווושינגטון וויזרדס. ו-2 של בריימו. צריך למהר, יש עוד 6 שניות למחצית הזאת. ריימן משאיר את זה לווייס. לשלשה! ספנזר וייס נועץ אותה על הבאזר! ואיזה רבע שני. שאלת למה הוא לא ממהר? אז עכשיו הוא כבר קיבל את הכדור, סקנד סייד פיק אנד רול פה, טיפול לא טוב, דווקא הפועל ירושלים שמחליפה, ואז ספנסר וייס. כשסגב על הספסל, כמו שכבר אמרת, גם ג'לן אדמס נח, והכדור הראשון משתלט על הריבאונד, ואלן ממהר. נראה טוב אלן בתנועה שלו. יאללה. בטח בקרוס אובר הזה! והקהל מאבסוט, אש על המוב הזה. תשמע, הוא לא רץ מי יודע. הרגיל אותנו מעבר לים. אדמס נחסם שם על ידי שמחון, ועושה לאדמס את התנועה של מוטומבו. רץ קדימה ורגס, 3 מול 3. וייס עושה את ההטעיה. עושה את הקרוס אובר, מגיע ללאה, פסמת 2, ספנסר וייס. פסק זמן על פרין. הוא מרוויחה, הוא מגדילה את ההפרש שלה כבר. ל-13, יתרון C. יופי של תנועה עם המשכיות, עשו אותה בסבלנות. אדם אריאל, ברוך. אבל הפועל ירושלים צריכה לרוץ, זאת קבוצת ריצה, חייבת לרוץ. ורגס רוצה להחזיר בשלשה. וואו, גרגורי ורגס מסמן ליציע. משהו אישי, איך הם צריכים להתקדם גם הם במי... אופה. איבוד כדור עכשיו, אבסואן ובריימו, 2-1, בריימו יסיים את זה ככה. פסק זמן של אלעד חסין. פועל חיפה הובילה בלא מעט דקות בדו ספרתי. זה כבר נראה כמו היסטוריה רחוקה. אלן אבל רוצה לקחת את אריאל לסל. 3 סוגרים עליו, מוצא את נסטרנקו, יפה מאוד, ואיגור מניח. בעיקר לא קולע. נקודה אחת בלבד, 0-6 מהשדה. אלן בצד השני, הוא קולע, הוא מניח, הוא מקפיץ את היתרון לדו ספרתי. נותן את הכדור הזה לפינה לגרשון. סגב מחפש בצבע, לא מקבל. בריימו שוב מול שמחון. זריקה קשה, נכנסת לו עם הלוח, סולימן בריימו. יש גם את עמית שמחון כדי לסק עם הרכב נמוך. נסטרנקו, ורגס, מול בריימו, תקוע, אבל משאיר כדור, ענק! אובסואן, מול שמחון, קרוס אובר, עוד אחד ועוד אחד, והזיטיישן, ועבירה ונקודות! תשמע, הוא שחקן אחד על אחד. אלה בסופי שעון, עכשיו... העזרות באות מאוחר ועמוק בתוך הצבע, הם לא גורמים לו להוציא את הכדור החוצה למישהו. איזה סל של רטינו בסואן. תקוע. וורקמן מחזיר לו. לא בסואן. נכנס פנימה רטינו בסואן. סבתא 2 רטינו בסואן. והניסיון לקחת את אדם אריאל לסל לא צולח. אלן, ורגס. 2 נקודות יש לו, עם הרבה לחץ שהוא משחרר. 2/3 מההתקפה כבר הלכה. ורגס מקבל את אלן בחילוף, נכנס לתוך הצבע. ורגס עכשיו עושה אובסואן. ריברס, עם וייס על הגב. אדם אריאל משתחרר משתי חסימות, מרים שלשה קשה, צולף! צולף אדם אריאל! ואלעד חסין משתולל פה. אדם אריאל עמד פה בפינה עם ורגס, ודיברו איתו פה אילן אמר עוזר המאמן, ואלעד חסין, תיזהר, תיזהר, אבל כדור ענק, מי זה בא שם לעזור ריימן וסל ענק. ורגס, 5 להתקפה של חיפה, ורגס בתוך הצבע מסתבך! הכדור מגיע לאניס, מהפינה לשלשה, זרדה! ג'יימס אניס קובע!
אבל יש פה עשירית לשחק. המשחק הזה מסתיים. הפועל חיפה מנצחת במשחק צמוד ודרמטי.